כתוב, לא אומרים כלום. שום ראש ממשלה לא אמר שהתורה פותחת בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מה אומר רשי? מה אומר רשי? רשי אומר שהתורה הייתה צריכה להתחיל מהמצווה הראשונה שנצטוו ישראל במצרים, החודש הזה לכם. ולמה פתחה התורה בבראשית ברא אלוקים? אלא כוח מעשה וגיד לעמו לתת להם נחלת גויים. שאם יאמרו אומות העולם, ליסטים אתם, שודדים אתם, שכבשתם ארצות שבעה גויים, הם אומרים להם, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא. אנחנו אומרים לגויים, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא. מה כתוב בראשית? ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא ברא את הארץ, כדור הארץ, הכל שלו. אומרים היהודים לגויים, כל הארץ של הקדוש ברוך הוא בראה ונתנה לאשר ישר בעיניו, נתן לכם אותה, ברצונו נתנה להם, ברצונו נטלה מהם, ונתנה לנו, בעל הבית, ריבונו של עולם, הוא החליט לתת לכם, הוא החליט לקחת מכם, החליט לתת לנו. לכן מתחילה התורה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. התורה יודעת שתהיה טענה על ארץ ישראל. אז כוח מעשה והגיד לעמו. למה הגיד לעמו את זה? לתת להם נחלת גויים. כן, נחלת הגויים זה לתת לכם עכשיו. אבל יש תנאי שארץ ישראל תישאר בידינו. לא צבא ולא הבטחה של אומות העולם, שום דבר לא ישאיר את ארץ ישראל בידינו. רק דבר אחד. אומר דוד המלך, ויתן להם ארצות גויים, ועמל לאומים יירשו, בעבור ישמרו חוקיו, ותורותיו ינצורו, הללויה. כל ארץ ישראל, שזה המקום הכי משובח בעולם, הכי קדוש בעולם, הקדושה שיש בארץ ישראל אין בשום מקום בעולם. אוויר של ארץ ישראל מחכים. כל זה ניתן בעבור ישמרו חוקיו ותורותיו, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, ינצורו. שזה קיבלנו את ארץ ישראל. כשלא עשינו את רצונו התברך, חרב בית המקדש הראשון, הוגלנו מן הארץ, זרק אותנו הקדוש ברוך הוא 70 שנה, חזרנו בתשובה, חזרנו לארץ ישראל, עוד פעם בית מקדש שני, לא היינו בסדר, הייתה שנאת חינם, נחרב בית שני, הוגלנו שוב פעם, נזרקנו מן הארץ, וזה למעלה מ-2000 שנה עוד לא תיקנו את שנאת החינם שבינינו. מה זה שנאת חינם? חושבים שנאת חינם זה אחד שונא את השני, לא יכול להיות במחיצתו, לא סובל אותו, לא יכול להיות איתו. לא, זה לא שנאת חינם. רבי יונתן אייבשיץ, זכר צדיק קדוש לברכה, אחד מגדולי ישראל, אומר, עם ישראל תמיד היו מצוינים בחסד. רואים חולה, כולם עוזרים. רואים עני, נותנים צדקה. חסד. אחד קורא לו משהו, כולם נעזרים. אין שום בעיה עם הקטע הזה. אבל בעניינים רוחניים, אם אחד רואה את חברו חוטא, לא מוכיח אותו ולא אומר לו מילה. אדם עובר עבירה, כתוב בתורה, הוכיח, תוכיח את עמיתך, ולא תישא עליו חטא, כי אם אתה יודע להוכיחו, להגיד לו מה הוא טועה, ואתה לא אומר לו, אתה נושא גם את החטא עליך. זה שנאת חינם, למה? כי אם אתה יכול להביאו לגן עדן, ואתה לא מודיעו, ואתה יודע שהוא הולך למקום גרוע, ולא אכפת לך, אתה לא מעיר לו, זו שנאה. אתה רואה בן אדם שהולך להפסיד כסף, אתה רואה עכשיו
חבר שלך הולך להפסיד כסף, סתם, טעות. לא תגיד לו, לא, אל תעשה את המהלך הזה כי אתה הולך להפסיד. אתה רואה החבר שלך עומד לרדת לכביש, בחלילה להיפגע על ידי מכונית. לא תצעק, לא תעשה משהו, להחזיר אותו. זה אנחנו מבינים שבן אדם רוצה שהשני ייפגע אם הוא לא מתערב, נכון? למה כשאנחנו רואים שאחד מהאחינו בית ישראל חלילה הולך בדרך לא טובים? למה אנחנו לא מוכיחים אותו? מה אני אגיד לו? מה אכפת לי? הוא רוצה שיהיה ככה, שיהיה ככה. זה שנאת חינם. אם אתה יכול להועיל יהודי, לעזור, להדריך, להגיד, ואתה לא עושה, זאת שנאת חינם.